שלום, סדר המועדים והאכילה. זה דבר באמת שייחודי ליהדות, הקשר בעניינים של קדושה לבין עניינים של אכילה. אצל אומות העולם בדרך כלל, אנחנו רואים שהקדושה קשורה דווקא אל ההימנעות מענייני העולם הזה, עם נזירות מסוימת, ואילו היהדות חידשה שאפשר לעבוד את השם דווקא על ידי סעודה, על ידי אכילה, על ידי קורבן שכולם אוכלים ביחד. יש פה איזו אופטימיות ביחס לעולם הזה. אבל הבה נראה כיצד הדברים באים לידי ביטוי בסדר השנה, בסדר המועדים. אנחנו פותחים את המועדים בחג הפסח. חג הפסח, חג שמח מאוד, כידוע, אבל חסר בו משהו. לא אוכלים לחם. אדם שלא אוכל לחם שבוע, חסר לו משהו. נפשית, הדבר הזה פועל עליו. אבל זה משום שביציאת מצרים עדיין לא היינו במצב של קדושה מלאה. הגענו בסופו של דבר אחרי 7 שבועות לחג השבועות. בחג השבועות שבו קיבלנו את התורה, אדרבה, אוכלים לחם, אוכלים חמץ, אוכלים טוב. אבל חסר דבר אחד, לא ישנים כל הלילה. המנהג של עם ישראל הוא ללמוד תורה בכל הלילה כולו של חג השבועות. ואז האדם קצת עייף, כי האדם זקוק לשינה. מגיע ראש השנה, בראש השנה דווקא מותר לישון בלילה. ואוכלים טוב. אבל האדם נמצא בחרדה מתמדת מפני הדין, שהרי הוא עומד למשפט לפני הבורא. טוב, אז אולי בכל זאת יש יום אחר נוסף, יום הכיפורים, יום שבו הכל מתכפר, אבל מה? כל היום כולו לא אוכלים. זה לא חג. מגיע חג הסוכות, סוף סוף אפשר לישון, אפשר לאכול, שמחים, אבל כל זה מתרחש מחוץ לבית. בעצם אפשר לומר, לא נותנים לי לשמוח שמחה שלמה, כי אני מחוץ לבית. נו, אז בסוף מה יהיה? מגיע חג שמחת תורה. בשמחת תורה, סוף סוף אוכלים טוב, וישנים, וכל זה קורה בבית. סוף סוף חג מושלם. כל כך שמחים על זה שהתפייסנו עם הטבע, שהתפייסנו עם שמחת העולם הזה, שאנחנו רוקדים כל היום כולו עם התורה. זה בעצם בא לומר לנו, יש פה איזו אסטרטגיה חינוכית של התורה, זה בא לומר לנו שבעצם המטרה של החיים איננה ההתנזרות, אלא אדרבה. אנחנו מעוניינים בקדושת החיים, רק שאנחנו צריכים לעבור תהליך שלם של השתנות על מנת סוף סוף להיפגש עם הטבע ולשמוח בו שמחה אמיתית, יחד עם התורה שבידינו. שנה טובה.